היי, שלום לכולם. מקווה שאתם נהנים עד עכשיו מכל ההרצאות, ושהספקתם להתאושש מהאוכל, היה לכם ככה את ה-Lightning Talks להתעורר. אני שקד בר, אני מפתח אלגוריתמים מ-Outbrain. יש לי פה קהל ביתי אוהד, מאוד עוזר. בחצי שעה הקרובה אני אנסה להכניס אתכם לעולם הבוטים, ולניסיון שאנחנו צברנו בחצי שנה האחרונה בתחום הזה. לפני חצי שנה בערך, עידו הראש צוות שלי לקח אותי לשיחה וסיפר לי שיש מגעים עם CNN לבנות להם קונטנט צ'אטבוט, צ'אטבוט שמציג המלצות תוכן, מעל הפלטפורמת הבוטים החדשה של CNN שעמדו להשיק אז. הסיכויים הזה היו די לרעתנו, כי היה לנו פחות מחודש עד כנס המפתחים של פייסבוק, ששם רצו להשיק את זה, היה לנו גם מתחרים עסקיים, אבל הצלחנו לעבור חודש מטורף עד שהגענו לתמונה הזאת. של מרק צוקרברג, מציג את הבוט שבנינו ל-CNN, ממש בקי-נוט של הכנס. אז עכשיו, אחרי שאנחנו חברים שלו, בואו נראה אותו מציג את הבוט שלנו ממש ב-20 שניות. So CNN, for example, is going to be able to send you a daily digest of stories right into Messenger. And the more you use it, the more personalized it'll get. And if you want to learn about a specific topic, like, say, the Supreme Court nomination or the Zika virus, you just send a message and it'll send you that information. מצטער על התקלות הטכניות. אז אחרי שראינו מצגה קצרה של הבוט, על מה עוד נדבר היום? אחרי הקדמה קצרה, בחלק הראשון של ההרצאה אני אנסה באמת להיכנס לעומק לעולם הבוטים, לתת קצת רקע למה צ'אטבוטים זה טוב ולמה זה העתיד, ובעיקר על למה אנחנו בחרנו להיכנס לתחום הזה, מה אנחנו מחפשים בו, ומה מסקרן אותנו לעשות שם. בנוסף אני אציג לכם סטטיסטיקות מעניינות על העולם הזה, על איך משתמשים עובדים מול הפלטפורמה הזאת, שזה משהו שחשוב מאוד לדעתי לכל מי שרוצה להיכנס לתחום הזה וללמוד איך המשתמשים יעבדו מולו. בחלק השני של ההרצאה אני אכנס יותר לרקע הטכני והאלגוריתמי ואסביר איך הכל עובד מאחורי הקלעים. וזה יותר מסובך אולי ממה שנראה במבט ראשון. אז לפני שנעבור לדבר על בוטים, ממש בכמה מילים על Outbrain. אני מניח שרובכם מכירים את החברה, בעיקר בגלל שחצי מכם עובדים בה. אבל גם אלה שלא, אני מניח שיצא לכם להתקל בחברה, וגם אם אתם לא מכירים ספציפית מה היא עושה, כנראה שאתם נתקלים ביום-יום במוצר העיקרי שלה. Outbrain זה חברה שמתמחה בהמלצות תוכן, והיא נמצאת במרבית האתרים הגדולים בעולם היום, גם אצלנו בישראל באתרים כמו ynet והארץ, וגם ב-CNN או Fox בארצות הברית. לרוב תראו את הווידג'טים שלנו בסוף הכתבה, עם הפניות לכתבות נוספות שעניינו אתכם. לרוב זה מתחלק לשני חלקים, כתבות מתוך אותו אתר, מה שנקרא Internal Discovery, או כתבות אורגניות, המלצות אורגניות, שנציע לכם סיפורים מעניינים נוספים מתוך אותו אתר, על פי הפרופיל שלכם, על פי הכתבה שקראתם, ועוד מאפיינים נוספים. החלק השני זה תוכן מקודם, או Promoted Stories, שזה תוכן מחוץ לאותו אתר, לרוב תוכן שיווקי או תוכן שפאבלישרים אחרים רוצים שתקראו, ואנחנו חשבנו שמתאים להציג לכם אותו, זה יהיה טוב גם לכם וגם עבור המפרסמים. אז למה צ'אטבוטים? למה נכנסנו להרפתקה הזאת? אז צ'אטבוטים זה פלטפורמה שהולכת ומתפתחת. היא אמנם לא פלטפורמה חדשה, אולי הזקנים מכם זוכרים את הבוטים ב-IRC לפני 20 שנה, אבל בחצי שנה או שנה האחרונה היא תפסה תאוצה גדולה ויש לה יותר ויותר משתמשים. מה שמשך אותנו לשם זה שיש שם הרבה בוטים, הרבה משתמשים ויותר ויותר תוכן. ואנחנו רוצים להיות בכל מקום שיש תוכן כדי שנוכל להמליץ על התוכן הטוב ביותר. אני נמצא ב-Outbrain בקבוצת ספיר, שהפוקוס שלה הוא באמת לתת מוצרים נוספים מלבד הווידג'ט הזה שראיתם, לתת המלצות בעוד מדיות ובעוד פלטפורמות. יצרנו בעצם API שאפשר להשתמש בו במקומות רבים, זה התחיל מכל מיני הום פייג'ים, מאפליקציות, והפוקוס באמת עבר לעולם הבוטים. יתרון נוסף של הבוטים, כפי שהן מציגות אותו, השחקניות המשמעותיות בעולם הזה,
שבעצם אנחנו נפטרים ממיליון האפליקציות שיש לנו היום, ויכולים להחליף את זה בפלטפורמה אחת שבה אנחנו יכולים לקבל את כל השירותים. אני לדוגמה מתחיל את הבוקר בלקרוא חדשות באפליקציה אחת, עובר לקבל תמוני ספורט בכמה אפליקציות אחרות, רואה מזג אוויר באפליקציה משלה ומזמין אוכל באפליקציה אחרת. פה בפלטפורמה אחת בעצם אנחנו יכולים לקבל מענה לכל הדברים האלה. מבוט אחד, להזמין אוכל, לצרוך תוכן, לקבל ידיעות בתחום מסוים ואפילו לקבל תמיכה טכנית. לכן זה מאוד נוח, בעיקר שהמסכי בית שלנו כבר מלאים ואין לנו מקום ורצון להתקין עוד ועוד אפליקציות. אז מה זה קונטנט צ'טבוט ומה מיוחד בו בניגוד לשאר הצ'טבוטים שיש היום ברשת? מרבית הצ'טבוטים שיש היום, יש להם ממוקדים מאוד לפעולה ספציפית אחת. באמת יודעים לתת תמיכה טכנית, יודעים לתת תוכן בתחום מסוים, הם מאוד ממוקדים ועושים את הפעולה האחת שלהם בצורה מאוד טובה. פה בעצם המטרה שלנו היא רחבה יותר, אנחנו רוצים לתת מענה למגוון רחב של דברים. כדי להסביר את זה, כשמדברים על גישה לטקסט וניתוח טקסט, יש שני מצבים עיקריים, פול ופוש. מצב פול זה מה שאנחנו מכירים טוב ממנועי החיפוש, כמו מגוגל. משתמש מגיע למערכת, נותן לה אינפוט מפורש מה מעניין אותו לקבל, על מה הוא מעוניין לקרוא, ומקבל את כל התוצאות הרלוונטיות, ויכול לבחור לקליק עליהם או לא. הצד השני, מערכות פוש, זה בדיוק ההפך, וזה תחום ההתמחות של Outbrain, זה לא לקבל אינפוט מפורש מהיוזר, אלא ללמוד עליו מה מעניין אותו, לדעת על פי הקונטקסט ועל פי הפרופיל שלו, ולדעת להציג לו את הדברים הטובים ביותר עבורו. זה יכול להיות באמת בתוכן כמו במקרה שלנו, אבל גם במוזיקה כמו בשירותים של אפל, או בקניות כמו בשירותים של אמזון, שאתם מוסיפים מוצר לעגלה וישר מקבלים המלצות לעוד 10 מוצרים אחרים. רבות, היופי זה שאנחנו משלבים את שני העולמות האלה. מצד אחד יש לנו פה ממש מנוע חיפוש של תוכן, המשתמש יכול לבוא ולתת קלט ולחפש מה שבא לו ולקבל את התוכן הטוב ביותר. מצד השני יש פה את כל היתרונות של המערכות של Outbrain, והוא יכול לקבל בדחיפה ופוש המלצות תוכן מעניינות או ידיעות חדשותיות רלוונטיות. וגם לדעת לשלב בין השניים. הוא יכול לתת אינפוטים כמו לחיצה על כפתורים או שימוש במילות מפתח, וככה לתת למערכת ההמלצות איזשהו אינפוט ולהמשיך את העבודה. בחלק, בכמה שקפים הבאים אני באמת אציג ניתוח שעשינו על השימוש בבוט. משהו שמאוד סקרן אותנו כשנכנסנו לעולם הזה, זה איך משתמשים יעבדו מול הבוט הזה. האם זה באמת דומה למנועי חיפוש, שזו פלטפורמה ותיקה שרצה 20 שנה וכל אחד יודע בדיוק כבר מה לרשום ואיך לדבר מולה, או שזה יותר כמו באפליקציית מסנג'ר רגילה, כמו שאנחנו מדברים עם חבר, או שאולי יש פה איזה דרך מיוחדת שאנחנו צריכים לשים לב אליה. אחרי חודש של פעילות עצרנו, ניתחנו מאות אלפי אינפוטים למערכת שלנו, וניסינו לזהות דפוסים עיקריים. הדבר הראשון שאני אציג זה באמת אותה השוואה בין מערכות חיפוש לבין מערכות צ'אט, בדגש על אורך השאילתה, אורך האינפוט שהמשתמש נותן למערכת. בגרף הראשון אתם יכולים לראות סטטיסטיקות מתוך אתר סטטיסטיקה לגבי מנועי חיפוש. אפשר לראות שלרוב השאילתות הן מאוד קצרות. מילה אחת או שניים מהוות כמעט 60% מהקלטים, וככל שהשאילתה ארוכה יותר, ככה השליחות שלה הולכת וקטנה. אצלנו בבוט המצב הוא מצד אחד די דומה, אבל גם יש הבדלים לא מעטים. המגמה בגדול היא דומה. יש הרבה שאילתות קצרות ומעט ארוכות, אבל אפשר לראות בקלות שני הבדלים בולטים. יש לנו הרבה אינפוטים של מילה אחת בלבד, יותר מבמנועי חיפוש. מנגד יש לנו גם הרבה אינפוטים ארוכים של 10 מילים או יותר, שזה משהו שאנחנו לא רואים במנועי חיפוש. לא, ולא נעשה לגוגל שאילתות כאלה ארוכות לרוב. אז ניסינו לבדוק מה ההבדלים האלה וממה הם נובעים. אז כשנכנסנו יותר לעומק, ניסינו לנתח מה עומד באמת מאחורי הקטגוריות, וראינו שמאחורי האינפוטים הקצרים אפשר לחלק את זה ל2 או 3 קבוצות. מצד אחד זה באמת דומה מאוד לגוגל ולמנועי חיפוש, משתמשים שרושמים את השאילתה שהם רוצים, את המונח שהם רוצים, זה יכול להיות שם, יכול להיות קבוצת ספורט, מקום, כל דבר, ומקבלים תוצאות. מהצד השני יש דברים שהם ייחודיים למערכת כזאת ולפלטפורמה כזאת, וזה מצד אחד שימוש בקיוורדס, כמו help, more, like, שמסמנות למערכת איזה תוכן להביא, או לבקשת עזרה, או דברים שדומים, וגם דברים שייחודיים לפלטפורמת messaging, greetings, משתמש בה ואומר לנו hi, אומר לנו thanks, דברים שאנחנו לא נגיד לגוגל כי אין טעם. החלק השני זה אינפוטים ארוכים יותר, שהמטרה שלהם בסוף היא חיפוש, אבל הם
מנוסחים כמשפט שלם. כמו, please give me stories on Donald Trump, or I like the New York Knicks. המשתמש שכותב אותם מצפה שננתח את המשפט ונזהה את המונח שהוא מעוניין לחפש ושנביא לו את התוכן הרלוונטי. הקטגוריה האחרונה זה אותם האינפוטים הארוכים, שראינו שיש 10% של אינפוטים של מעל 10 מילים, וממה שיצא לנו לראות זה פשוט משתמשים שלא יודעים מה זה צ'אטבוט ולא מבינים עדיין איך לעבוד מולו. חושבים שבסוף כן יש שם כנראה הרבה אנשים קטנים שהם מאזינים, קוראים את מה שהם רושמים ויתנו להם מענה. מה למשל ראינו שם? מצד אחד, תיבת תלונות. אנחנו מכירים את זה טוב מאצלנו, מערוצי התקשורת, משתמשים מתלוננים על זה שהערוצים הם ימניים, הם שמאלנים, הם מגיש לא בסדר, הסיקור של הסיפור היה מוטה. אותו דבר קורה גם פה אצלנו. בנוסף, יש לא מעט קמפיינים פרסומיים, אנשים ששולחים לנו הודעות ספאם, זה יכול להיות חברות מסחריות, קמפיינים פוליטיים, עמותות, שאולי מקווים ש-CNN יקראו את זה ויפיצו את זה הלאה, או שאולי הבוט שלנו ילמד את האינפוטים שלהם, ויחזור אליהם למשתמשים וככה יפרסם אותם, כמו שקרה בתקריות עם בוטים אחרים, למי שמכיר. קטגוריה נוספת לגיטימית יותר זה כל מיני בקשות מיוחדות, זה יכול להיות לקבל תוכן בשפה אחרת, שזה משהו שאנחנו שואפים להגיע אליו, זה יכול להיות בוא תצחיק ותבדר אותי, שכנראה בוא תוכן פחות נועד לעשות. החלק האחרון זה פידבקים, אנחנו מקבלים לא מעט פידבקים למשתמשים, חלק טובים וחלק כמו שאתם יכולים לדמיין פחות טובים, במיוחד כשהמשתמש יש לו טקסט חופשי להכניס, אז הוא יכול להיות מאוד יצירתי ומברך אותנו בהרבה דרכים. החלק האחרון בניתוח הזה זה האינפוטים הכי נפוצים שראינו במערכת שלנו. פה כשעשינו את הניתוח הזה קצת הופתענו. ראינו ששני האינפוטים הכי נפוצים היו פוליטיקה וחלל. אז שפוליטיקה זה מונח יחסית נפוץ ואפשר להניח שהוא יופיע הרבה בבוט חדשות שכזה, חלל זה קצת יותר נדיר והופתענו לראות את זה. ניסינו להבין למה ומאיפה זה נובע וראינו את הדבר המעניין הבא. כשמשתמש חדש מגיע למערכת שלנו ובפעם הראשונה בא לשאול אותנו שאלה, אנחנו אומרים לו, אתה יכול לדוגמה לדבר איתנו על פוליטיקה או על חלל. אז תדעו שיש לכם הרבה השפעה על המשתמשים, תעשו תהליך אונבורדינג חכם ותכוונו אותם לכיוונים שאתם רוצים, זה מאוד יעזור לכם. עוד דברים נפוצים שראינו בבוט שלנו, זה מצד אחד דונלד טראמפ שמנצח בגדול את הבחירות, אם זה היה תלוי בבוט הזה, קטגוריות כמו ספורט, טכנולוגיה ובאופן מפתיע או לא גם סקס, וגם אותם פידבקים, אוקיי ותנקס, פידבקים חיוביים, וגם נו, פידבק שלילי יותר. זה מסכם את החלק הראשון של ההרצאה של הניתוח, עכשיו אני אצלול קצת יותר לעומק, באמת למימוש ולרקע האלגוריתמי. אז לפני שאני אכנס ספציפית למה עשינו בבוט, ממש בשקף אחד רקע על עולם ה-NLP, דיברו על זה גם לא מעט בהרצאה בבוקר ובתחום הסרטן של דימור, אבל אני אולי קצת אחזור פה על כמה דברים. תחום ה-NLP זה תחום קשה מאוד ושיש בו הרבה מחקר. לנו כבני אדם מאוד קל לנתח שפה טבעית ולהבין מה עומד מאחוריה ולהסיק את המסקנות בקלות. משפט כמו בדוגמה, a dog is chasing a boy in the playground, אנחנו קוראים ומסיקים את המסקנות מיד. מבינים שמדובר פה על כלב ועל ילד, הם במגרש משחקים ואחד רודף אחרי השני. לתוכנה זה תהליך הרבה יותר קשה. השלב הראשון שלרוב צריך לעשות זה מה שנקרא part of speech tagging. לעבור על כל חלקי המשפט התחביריים, לנתח אותם ולהבין מה עומד מאחוריהם. האם זה פועל, שם עצם או חלק תחבירי אחר. פה הכלים הטובים בשוק מגיעים היום לבערך 97% הצלחה, שזה לא רע, אבל מצד שני יש עוד, כבר פה אנחנו מאבדים אינפוטים. זה כמובן לא מספיק, וצריך להבין איך כל המשפט מתחבר, לעשות את תהליך הפרסור המלא. כאן הכלים הטובים בשוק מגיעים לבערך 90% הצלחה, וזה כמובן עדיין גם לא מספיק, כי מה שמעניין אותנו באמת זה הניתוח הסמנטי והסקת המסקנות. וזה כבר קשה הרבה יותר, ואין משהו שיודע לתת מענה מושלם לכל השפה ולכל בעיה שאני רוצה להתמודד איתה. אז איך בכל זאת יודעים לתת מענה לבעיה הזאת? בנוסף, משתמשים הם דבר טריקי, ולפעמים מה שהם רוצים להגיד לא מאוד ברור. כמו בדוגמה הזאת, כנראה הכלב רצה להביע משהו חיובי, אבל אנחנו רואים את זה קצת אחרת. מה בכל זאת אנחנו עושים? שוב, כמו שהיה בהרצאה בבוקר על הסרטן, אנחנו כנראה צריכים להתמקד לקונטקסט שלנו ולבעיה שלנו. להבין שאנחנו בוט המלצות תוכן, וצריכים לענות על משפטים שמדברים על העולם הזה, ולהבין איך לנתח אותם, ולא כל משפט בשפה האנגלית.
אנחנו כנראה למשל לא צריכים להזמין מקום במסעדה או להבין דברים מדעיים מסובכים. לצורך כך יצרנו מנגנון של אינטנס, של כוונות, שבעצם מפה את כל הקלטים האפשריים לרשימה של משהו כמו 15 כוונות שהמשתמש יכול להביע. אנחנו מנסים לזהות לאיזה מהם הוא התכוון ולענות לו בהתאם. איך אנחנו עושים את זה? איך מזהים מה, הוא, מה המשתמש רוצה? השיטה מצד אחד פשוטה, אבל מצד שני יש בה הרבה עומק, זה להשתמש בפאטרנים, בכל מיני תבניות שעוזרות לנו למפות בין קלט של משתמש לבין עם כוונה אפשרית שלו. פאטרנים יכולים לבוא במגוון צורות, אחד הנפוצות זה ביטויים רגולריים, יש פורמטים ספציפיים לבוטים כמו AML, שזה איזשהו פורמט XML שיודע להגדיר תבניות ומענה להם. אנחנו בחרנו לעבוד עם ביטויים פשוטים, ביטויים רגולריים, שהחלק הקשה זה כמובן איך למצוא אותם. איך, קודם כל, איך נראים ביטויים כאלה? יכול להיות ביטוי כמו news about something, שנותן לנו מושג שזה איזשהו משפט חיפוש, או בקשה לקבל חדשות על נושא כלשהו, I like something או I hate something, שזה משפט אהדה או אי-אהדה על נושא כלשהו. איך אנחנו עושים את זה? החלק הכי פשוט זה כנראה לעשות את זה בצורה ידנית, ולנסות למפות עבור האינטנטים הכי חשובים שלנו, אוסף של פאטרנים, ולדעת לתת מענה עליהם. כמובן לא מספיק, כי זה מאוד קשה לנתח את, להבין לבד את כל הפאטרנים האפשריים, לכן באות לעזרתנו עוד כל מיני שיטות. מצד אחד יש גם את כל קהילת הבוטים והרקע שהיא עברה, אנחנו לא הראשונים שמפתחים בוט, ופורסמו לא מעט מאגרים פומביים עם רשימות של פאטרנים, מענים אפשריים, ואנחנו נעזרנו בהם כדי למפות אינטנטים שונים. והחלק הכי מעניין זה לנתח את האינפוטים של המשתמשים, ולזהות מתוכם עוד פאטרנים. זה יכול להיות במגוון שיטות ואלגוריתמים, זה יכול להיות באמצעות אלגוריתמים של קלאסטרינג, שמנסים לאגד את האינפוטים של המשתמשים לכמה קבוצות, ועבור כל קבוצה לזהות הפאטרנים הייחודיים אליה, זה יכול להיות באמצעות אלגוריתמים לומדים, שמנסים לזהות גם בעצמם פאטרנים, זה יכול להיות עם הרבה שיטות, יש פה הרבה מחקרים, ואנחנו מנסים להמשיך ולהתקדם בתחום הזה. אחרי שהבנו מה האינטנט, מה הכוונה, חשוב לנו להבין על מי מדובר, מי הישות הרלוונטית. כי לא מספיק לנו לדעת שהמשתמש אוהב מישהו או מחפש משהו, אנחנו צריכים לדעת מה הוא מחפש. פה אנחנו עובדים עם מנגנון שנקרא Entity Extraction, שאנחנו רוצים לזהות מה מתוך המשפט זה הישות שעליה מדובר. זה יכול להיות בן אדם כמו דונלד טראמפ, יכול להיות קטגוריה כמו תיירות, מיקום גיאוגרפי כמו ניו יורק או קבוצת ספורט כמו הלייקרס. את זה אנחנו עושים באמצעות בניית מילון גדול של ישויות, של entities, שאותם אנחנו מחלצים מתוך כל מאגר הכתבות שלנו. יש לנו בכל רגע נתון מאגר כתבות מאוד גדול, שאותם אנחנו יכולים להגיש. בכל כתבה כזאת, בפעם הראשונה שאנחנו נתקלים בה, אנחנו מנתחים אותה ומחלצים מן הישויות על פי מודל שנבנה, שמתאים לכתבות מהסוג הזה. זה יכול להיות מודל שונה בתחומים שונים, מודל שצריך להמשיך ולהתקן אותו. כל הישויות האלה נכנסות למילון גדול, וכשמגיע לנו מועמד, אנחנו מנסים לבדוק האם הוא מופיע במילון שלנו, האם הוא דומה לישות שמופיעה במילון, ולהבין על מי מדובר. ברגע שגם עשינו את זה, אנחנו יכולים להמשיך ולזהות יחסים בין ישויות שונות, למשל שני דמויות שאוהבות אחת השנייה שקשורות או שלא קשורות, ולזהות משפטים חיוביים ושליליים, שוב כמו אהדה או שנאה. כמה דוגמאות פשוטות, משפט כמו Give me news on the Lakers מתמפץ לנו לאינטנט חיפוש על קבוצת ספורט, על נושא הלייקרס. משפט כמו I like to travel, משפט של אהדה לתחום התיירות, אני רוצה לקבל תוכן בתחום הזה. יכול להיות גם משפטים ללא איזשהו entity, ללא ישות, כמו tell me something interesting, בוא ותפתיע אותי, תן לי תוכן מעניין ורלוונטי, כמו שאוטברינג יודעת לעשות. האינטנט הכי חשוב במערכת שלנו הוא כנראה חיפוש. אנחנו, יש לנו רקע ארוך של הרבה שנים במערכות המלצה, אנחנו יודעים לתת המלצות פרסונליות טובות. תחום החיפוש הוא תחום שהוא יותר חדש לנו. אנחנו רצינו לחפש דרך לתת מענה לבעיית ההמלצות ולבעיית החיפוש תחת מערכת אחת. לצורך כך אנחנו בחרנו להשתמש בתשתית אופן סורס שנקראת Elasticsearch, אני מניח שהרבה מכם מכירים ויצא לכם לעבוד איתה. איזושהי תשתית שהאיחוד שלה היא שליפות טקסט מהירות. היא משתמשת במנוע שנקרא לוסין, שיודע להנדקס, לשמור מסמכים בצורה יעילה, ולאפשר עליהם חיפוש מהיר ויעיל. אנחנו בונים אינדקס מתוך כלל מאגר הכתבות שלנו, ושומרים בהם את כל השדות הרלוונטיים,
כך שנוכל גם להגיש מהם המלצות, שזה נושא להרצאה נפרדת, וגם לעשות עליהם חיפושים. כשמגיע לנו אינפוט, אנחנו מחפשים אותו אל מול כל השדות הטקסטואליים שיש לנו. יכול להיות מול הכותרת של המסמך, מול תיאור הכתבה, ומול אותם ישויות שחילצנו. אחרי שקיבלנו את כל התוצאות הרלוונטיות, המטרה שלנו היא לדרג אותם בצורה חכמה. לדעת להציג למשתמש את הדברים הכי רלוונטיים מצד אחד, אבל גם כאלה שיהיו מעניינים ורלוונטיים עבורו. לא כתבות ישנות, כתבות חדשות, חמות ומעניינות. את זה אנחנו עושים באמצעות שימוש במגוון סיגנלים שיש לנו. אנחנו יודעים על כל מסמך כמה הוא פופולרי, כמה כניסות יש לו, page views, כמה צפיות היו בו, סיגנלים ברשתות חברתיות, כמו כמה שיתפו אותו בפייסבוק למשל. לתת עדיפות למסמכים שהם חדשים ולמסמכים שהם טרנדים. אנחנו עושים חישוב אונלייני שמנסה לזהות עבור כל מסמך מה המגמה שלו. האם הוא עכשיו הוא מזנק, וזה מה שנקרא breaking news, האם הוא כבר עומד מדשדש ועומד במקום, או שזה כבר מסמך בירידה שפחות מעניין. ככה אנחנו מציגים למשתמש דברים שהם גם רלוונטיים וגם מעניינים. זה נותן מענה לא רע לבעיית החיפוש. זה ייתן לנו מענה כנראה למרבית האינפוטים, נציג תוצאות טובות ורוב המשתמשים יהיו ממוצים. אבל יש לא מעט מקרי קצה שאנחנו צריכים לדעת לתת להם מענה. אני אציג שתי בעיות כאלה ואיך התמודדנו איתם אצלנו. הבעיה הראשונה זה בעיית שגיאות אקטיב. אני מניח שכולכם מכירים את זה, אנחנו עובדים כל הזמן עם הטלפונים הסלולריים, המקלדת קטנה, יש לנו אוטו-קורקט שמתקן אותנו, אנחנו רושמים שטויות לגוגל והוא יודע לתקן ולהבין אותנו. לכן גם אנחנו צריכים להיות מספיק חכמים ולהבין את המשתמשים גם כשהם טועים ומציגים דברים לא נכון, רושמים דברים עם טעויות. מנגד זה תהליך שהוא לא קל, שפה האנגלית היא מאוד עשירה, המילון שלה גדול, ויש לא מעט אפשרויות ואנחנו לא רוצים להמיס על המשתמש עם הרבה הצעות. בנוסף, זה גם לא כל כך רלוונטי. כמו שאמרנו, אנחנו לא מנסים בכלל לנתח כל מילה במשפט, אלא מזהים את הדפוס הכללי ומחלצים את הישויות. מה בכל זאת אפשר לעשות ואיך פתרנו את הבעיה? אנחנו נקטנו בגישה של תיקון מושכל. בואו לא נתקן את כל המילים בשפה האנגלית, אלא ניצור מילון שהוא רק כל הישויות שלנו. ניקח את המועמדים לישויות שיש לנו וננסה אותם לתקן. אנחנו עושים את זה באמצעות ספלצ'ק, גם קוד פתוח של מבוסס לוסים, שהוא יודע לקבל בעצם את המילון, ואיזושהי פונקציית מרחק בין מחרוזות, שיודעת לבדוק עד כמה האינפוט דומה למשהו במילון. ופה בחרנו באלגוריתם כזה שמתאים לשמות ולאינפוטים קצרים, נקרא ירו בינקלר למי שמתעניין לקרוא בהמשך. דוגמה שקצת תתן לזה אולי היגיון, משפט כמו News About a Boss Donald Trump, השגיאה פה בכלל לא מפריעה לנו, כי אנחנו עדיין מצליחים להבין שהמשתמש רוצה כתבות על דונלד טראמפ. לעומת זאת, אם הוא רושם News About Donald Trump, נרצה לתקן את האנטיטי, את הישות לדונלד טראמפ, כדי שכן נציג לו תוכן רלוונטי. הבעיה האחרונה שאני אדבר עליה, היא הבעיה שהנושא של הכתבה לא חייב להופיע בגוף הטקסט. קחו לדוגמה הנושא שמדברים אצלנו הרבה, כמו הסכסוך הישראלי-פלסטיני. הכתבה על הנושא הזה לא חייב להופיע במונח הספציפי הזה. זה יכול להיות תיאור מקרה כלשהו, זה יכול להיות תיאור דעה שלא מכיל את הביטוי. מנגד, כן נרצה לדעת לבוא ולהגיש כתבות כאלה. איך אפשר לעשות את זה? אנחנו התבססנו פה על מאמר שנקרא Queries as Anchors, פורסם ב-IBM לפני יותר מ-10 שנים, אבל הוא רלוונטי גם להיום לבעיה שלנו. הבסיס של המאמר הזה אומר שלחיצה על תוצאת חיפוש אומרת ש... המשתמש היה מרוצה, וזה אומר שהתוצאה באמת רלוונטית למונח. נגיד אם באמת חיפשתי על הסכסוך הישראלי-פלסטיני, קיבלתי איזושהי כתבה חדשותית ולחצתי עליה, אז באמת היא קשורה ומדברת על הסכסוך. במיוחד שאנחנו רואים הרבה אינפוטים כאלה, ורואים שזה משהו שחוזר על עצמו, אנחנו מקבלים ודאות יותר גבוהה שבאמת המונח רלוונטי ומעניין. מה שאנחנו עושים זה עוברים עבור כל מסמך שיש לנו, מחפשים את כל השאילתות שנעשו כדי להיכנס למסמך הזה. אנחנו שומרים אותם באינדקס שלנו, בנוסף לשאר השדות הטקסטואליים, וכשמגיע קלט חדש מהמשתמש, נוכל לחפש גם על השדה הזה. נבדוק את המונח שהוא קיבל, האם כבר חיפשו אותו בעבר, ואם כן, נדע להציג לו בקלות התוצאות, וגם לפתוח אותו למקומות שאחרת לא היינו מצליחים. איזושהי דוגמה קצת יותר ויזואלית כדי להמחיש את הנושא הזה. כתבה הבאה מדברת על קייטלין ג'נר, One Year Later. קייטלין ג'נר, מי שלא מכיר, היא חלק משושלת קרדשיאן המפוארת, והייתה בעברה ברוס ג'נר, שהיה ספורטאי אולימפי שאפילו זכה במדליית זהב. ברוס עבר ניתוח לשינוי מין והפך להיות קייטלין.
הכתבה הזאת מדברת רק על קייטלין, לא מדברת על ברוס בכלל, אבל לא מעט משתמשים חיפשו על ברוס, נכנסו לכתבה והקליקו והיו מרוצים. ככה אנחנו יודעים להפנות משתמשים נוספים אל הכתבה הזאת שהם מחפשים על ברוס ג'נר. זה מסכם את מה שרציתי לדבר איתכם על תחום הבוטים. באמת נתנו קודם כל איזושהי סקירה כללית על התחום, על הניתוח של איך שהמשתמשים עובדים מולו, שאני מקווה שלקחתם מפה קצת אינפוטים מעניינים, ודיברנו על שתי בעיות עיקריות, בעיות טכנולוגיות, איך מבינים את המשתמש ואיך פותרים את בעיית החיפוש. דבר אחרון, קצת אוף טופיק שביקשו ממני להעביר, Outbrain תפרסם בשבוע הבא צ'אלנג' באתר קאגל, למי שמכיר, צ'אלנג'ים של דאטה סיינס, היא תפרסם לא מעט מידע, 200 ג'יגה, שזה סכום, כמות חסרת תקדים בקאגל, זה הדאטה סט הכי גדול שפורסם, וגם יש פרסים בסך $25,000 למי שיצליח לפתור את זה בצורה הכי טובה ולזהות מה, על מה המשתמשים הקליקו. מזמין אתכם לנסות את זה, להיכנס לאתר או לשלוח מייל לרועי ססון שהוא האיש קשר רלוונטי. זהו, מקווה שנתתי לכם סקירה מעניינת על התחום הזה ושנהנתם, ותודה רבה ושיהיה לכם המשך יום נעים. יש למישהו לנו דקה, יש למישהו איזו שאלה? כן. השאלה הייתה איך אנחנו יודעים לזהות בעצם איזה חיפושים היו על כתבות שונות, אז אנחנו בעצם נמצאים על מרבית האתרים הגדולים ברשת, ומשם אנחנו יודעים לנתח מה הפעילות של משתמשים ולהבין מה מעניין אותם, כמובן בצורה אנונימית. בנוסף, אנחנו יכולים גם לזהות מאיפה הם הגיעו לכתבות הרלוונטיות, וככה נדקס את זה. יש פה לא מעט עוד טכניקות שאפשר לעשות, חלקם התחלנו וחלקם לא, אז באמת בחרתי ככה להציג את השתי שיטות העיקריות שבחרנו. יש לא מעט סטטיסטיקות, הן כרגע פנימיות, אני לא יודע אם אני יכול לדבר עליהן, אבל זה בוט שהוא מקבל פידבקים מאוד טובים. רק השבוע שיבחו אותו בפייסבוק והציגו אותו כאחד מהבוטים שזוכים ליותר ריטנשן ושמשתמשים עובדים מולם הרבה. מספרים מדויקים אני מניח שיפרסמו בטח בהמשך. כן. כן, זה תחום שהוא מאוד דינמי ומאוד מתפתח, בגלל שהוא באמת מאוד חדש ומקבל הרבה תשומת לב. יש לא מעט חברות, יש גם חברה למשל שנקנתה על ידי פייסבוק, שמתיימרת לדעת לעשות את הניתוח הזה של זיהוי הכוונת המשתמש. אנחנו בשלב הזה בחרנו לפתח משהו של עצמנו, כי הרגשנו שזה לא היה בשל מספיק, אבל זה באמת תחום שיש בו המון התפתחויות. כן. אנחנו התחלנו באנגלית ואנחנו לאט לאט רוצים להתקדם לעוד פאבלישרים וגם לעוד שפות, זה משהו שאנחנו יודעים לתת מענה, אבל זה דורש מאיתנו עבודה ואנחנו נעשה אותו בעתיד. היי, רציתי לשאול מדאטה הפרסונליזציה של הבוט, כאילו האם אתם משתמשים בדאטה בסיס כמה יוזרים, לא משתמשים בשלב הזה, עושים במובייל? Yeah, בבוט כזה אנחנו מצד אחד מוגבלים לסקופ של CNN, אנחנו רוצים לתת לו רק מידע שהוא ספציפי, שהוא מתוך CNN או מתוך האתרים השותפים, אבל אנחנו כן משתמשים בפרופיל של המשתמש, של לדעת למשל איזה תחום העניין יש לו, אם הוא קורא על ספורט או חדשות יותר, וככה נעזרים בזה, להציג לו על דמויות מסוימות שהוא קרא הרבה, ואנחנו משתמשים בזה כשהוא מבקש מאיתנו המלצות כלליות. כן, שאלה אחרונה. זו שאלה טובה, אני מניח שיהיה הרבה אינפוטים לכאן ולכאן לנושא הזה.
איך שאנחנו בחרנו להתייחס לזה בשלב ראשון, זה שאם אתה שונא מישהו, אתה כנראה פחות תרצה לקרוא עליו. אבל זה כנראה משהו שאפשר לבחון אותו ולראות האם משתמשים דווקא כן קוראים כתבות על דמויות שהם שונאים, וכן מעורר בהם תגובות. טוב, תודה רבה. כן.